היי לכולם, מה שאני רוצה כרגע לדבר עליו זה על משהו שמעסיק אותי כבר הרבה מאוד זמן, וזה הסוגיה של איך אנחנו צריכים להתכונן ללא נודע, יותר נכון לעתיד הקרוב ולעתיד שמעבר לו. ואני כבר בחודשים האחרונים משתעשעת באיזושהי תמה שאני קוראת לה ביני לביני בעיקר, רנסנס מיין, זאת אומרת, איש הרנסנס, מה שנקרא משודרג, מה שנקרא גרסה 2, ואני עובדת איתה ביני לביני, והייתה לי את הזכות הגדולה שירית חומסי המקסימה והנפלאה, חברתי הטובה שאני מכירה ומעריכה עד מאוד, שאלה אותי אם אני רוצה לדבר על כישורי העתיד. אמרתי לה שאני בדיוק עובדת על זה. והחלטנו שאנחנו ניפגש ונשוחח כל פעם על אחד מהם, ולמה כל אחד מהם חשוב, ומה הוא עשוי לתרום לנו, ואיך אנחנו יכולים להתאמן בו. אז אנחנו ניפגש פעם ראשונה ביום שני הקרוב, בפינה, בעולם, יותר נכון, המרחב היצירתי של עירית, בקהילה שמתחבטי מקצוע, ונדבר על הדבר הראשון, על התשוקה. מה זה תשוקה? איך היא נולדת? מה אנחנו יכולים לעשות איתה? לאן היא יכולה לקחת אותנו? למה היא כל כך משמעותית דווקא בסיטואציות של חוסר ודאות? אז אני מאוד אשמח אם יתאפשר לכם להצטרף אלינו, ובינתיים, תודה רבה, סוף שבוע מצוין, תהנו, תנוחו, תשמרו על עצמכם ועל כל מי שאתם אוהבים, וגם מי שבסביבה, גם אם אתם לא כל כך קשורים אליו, לא יזיק לכולנו. הרבה הרבה תודה. יאללה.